שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בנושא פדגוגי אשר נקרא קונקטיביזם ואפשרות מסוימת לבטא אותו או להשתמש בו בתוך קורס של מערכת מודל. כמובן זה לא אחד לאחד קונקטיביזם, זה איזושהי אפשרות, רעיון, לבטא את זה. שימו לב, יצרתי אגרון מונחים. אגרון המונחים מכיל מספר מונחים פשוטים. מונח בשם בלום. מונח בשם טקסונומיה, ומונח שהשם שלו מכוון מרכיבי משימת חקר רשת. כמובן אפשר ליצור יותר מונחים, אך אלה יספיקו בשביל השלב הראשוני. שימו לב, כל מונח באגרון הופך לקישור בכל מקום בקורס. שימו לב שהמונח טקסונומיה הופך לקישור, קליק על הקישור יפתח לנו את התיאור של המושג, את התוכן של המושג, הסבר על המושג. באופן כזה אפשר לייצר מושגים, מונחים, מילים בקורס עצמו אשר מערכת מודל תקשר אותם בין פעילות לפעילות באופן אוטומטי. אני ארחיב את ההדגמה, שימו לב, אני חוזר לקורס. נניח שאני עובר כעת לקבוצת דיון, לפורום. בתוך הפורום מתנהל דיון, הדיון כבר התנהל ונוצר, נכתב והסתיים. כיוון שהוספתי מושג באגרון המונחים בשם טקסונומיה ומושג בשם בלום, אוטומטית בכל הקורס כל המילים אשר מתאימות למושגים הפכו לקישורים בדיעבד לאגרון המונחים. אם אני קליק על המילה בלום, באופן כזה אפשר למעשה לקשר דפי וויקי. כאשר אנחנו יוצרים דף וויקי חדש, הדף, שם הדף הוא למעשה מושג. כל דף וויקי יכול להיות מקושר לכל פעילות בתוך מערכת מודל. כמו כן, רשומות בבסיס נתונים. כאשר אנחנו יוצרים פעילות מסוג בסיס נתונים, בוא נמצא אחת כזו, למשל זה מאגר תוצרים, אם כל שם של תוצר הוא מושג, כל מקום בקורס בו יוצג שם התוצר, השם יהפוך לקישור. אם זה יהיה בפעילות בלוג, בפורום, במשימה, במשאב כלשהו, בכל מקום הקישור יהפוך ל... המושג יהפוך לקישור. שימו לב, אני נכנס למשימת חקר רשת שמרצה הכין. כאשר מרצה כותב ומכין את ההנחיה למשימה, ברגע שהוא מזין את רצף המילים מכוון מרכיבי משימות חקר רשת, למעשה הוא יוצר קישור אוטומטי לתוך אגרון המושגים. קליק יפתח לנו את המושג עצמו, במקרה שלנו מכוון מרכיבי משימת חקר רשת. כעת למעשה מרצים שונים, בהנחה שהם מודעים למשאב הזה, שהוא משאב
בשם מכוון מרכיבי משימת חקר רשת, הם יכולים להשתמש בו בכל המשימות שלהם כדי ליצור תבנית אחידה להגשה, לציון ולהערכה של משימות מסוג חקר רשת. באופן דומה אפשר להכין מאגר של מכוונים שונים. במידה ובקורס שלכם יצרתם פעילויות, משימות, אגרונים מושגים, וויקי אשר מכיל דפים שונים, בסיס נתונים אשר מכיל תוצרים שונים, ואתם מעוניינים לקשר את כולם עם כולם ולייצר סוג של קונקטיביזם, איזושהי מטה של שכבה, איזשהו מידע נוסף שמאפשר לסטודנטים לעבור מפעילות לפעילות ולחבר את כל הפעילויות אחת לשנייה בצורה אוטומטית, ואינכם רואים את הכישורים, עליכם לפנות למנהל או מנהלת המערכת שלכם כדי שיפעילו, שימו לב, מסננים מסוימים אשר מאפשרים את מנגנון הקונקטיביזם שהוצג זה עתה. יצירת קישורים אוטומטיים לאגרון מונחים, יצירת קישורים אוטומטיים לשמות של פעילויות, למשאבים, לבסיס נתונים, קיימים סוגים נוספים, הכל בהתאם לצרכים. בברכה ובהצלחה לכולם.